ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש, 27 מדינה בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו חיל פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות לפניו בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים שמונים ומעט יום ובמלות הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למי גדול ועד קטן משתי שבעת ימים בחצר גינת ביתן המלך חור כרפס ותחלת אחוז בחב לבוץ וארגמן על גלילי כסף ועמוד השש מיטות זהב וכסף על ריצפת בהת ושש ודר וסוחרת והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים ואין מלכות רב כיד המלך והשתייה חדת אין אונס כי כן יסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש ביום השביעי כתוב לב המלך ביין אמר למהומן בזתה חרבונה בכתב אבגתה זתה וחרקס 17 ריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בחתר מלכות להראות העמים והשרים את יופיה כי טובת מראה היא ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערבו ויאמר המלך לחכמים יודעי העיתים כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין והקרוב אליו קרשנה שתר אדמת התרשיש מרס מרסנה ממוכן שבעת שרי פרס ומדי רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות כדת מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים לא על המלך לבדו עבדה ושתי המלכה כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהן באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה והיום הזה תאמר נסרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך וכדי בזיון וקצף אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב בלתי פרס ומדי ולא יעבור אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה ייתן המלך לרעותה הטובה ממנה ונשמע גם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא וכל אנשים ייתנו יקר לבעליהן למי גדול ועד קטן ויתב הדבר בעיני המלך והשרים ויעש המלך כדבר ממוכן וישלח ספרים אל כל מדינות המלך אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו, אחר הדברים האלה כשוך. חמת המלך אחשוורוש, זכר את ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה, ויאמרו נערי המלך משרתיו, יבקשו למלך נערות בתולות, טובות מראה, ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה, טובת מראה, אל שושן הבירה, אל בית הנשים, אל יד הגה, סריס המלך שומר אנשים, ונתון תברוקהן והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי ויטב הדבר בעיני המלך ויעז כן איש יהודי היה איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה
אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל ויהי אומן את הדסה היא אסתר בת דודו כי אין לה אב ואם והנערה יפת תואר וטובת מראה ובמות אביה ואימה לקחה מרדכי לא לבד ויהי בישמע דבר המלך ודתו והיקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגי ותלקח אסתר אל בית המלך אל יד הגי שומר אנשים ותתב הנערה בעיניו ותישא חסד לפניו ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה ואת שבע הנערות הראויות לתת לה מבית המלך וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ היות לה כדת הנשים שנים עשר חודש כי כן ימלאו ימי מרוקיהן שישה חודשים בשמן המור ושישה חודשים בבסמים ובתמרוקי הנשים ובזה הנערה באה אל המלך את כל אשר תאמר ינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך בערב היא באה ובבוקר היא שווה אל בית הנשים שני אל יד שעש גז סריס המלך שומר הפילגשים לא תבוא עוד אל המלך כי אם חפץ בא המלך ונקראה בשם ובהגיע תור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי אשר לקח לו לבת לבוא אל המלך לא ביקשה דבר כי אם את אשר יאמר הגי סריס המלך שומר אנשים ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואה ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי וחודש טבת בשנת שבע למלכותו ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות וישם כתר מלכות בראשה וימליכיה תחת ושתי ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו את משתה אסתר והנחה למדינות עשה ויתן מסעת כיד המלך ובהתכווץ בתולות שנית ומרדכי יושב בשער המלך אין אסתר מגד את מולדתה ואת עמה כאשר ציווה עליה מרדכי ואת מה אמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה ואומנה איתו בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך קצף בקטן ותרש שנסריסי המלך משומרי אסף ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש ויוודע הדבר למרדכי ויגד לאסתר המלכה ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי ויבוקש הדבר וימצא ויתלו שניהם על העץ ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתא הגגי וינשאהו וישם את כסאו מעל כל השרים אשר איתו וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קורעים ומשתחווים לאמן כי כן ציווה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי מדוע אתה עובר את מצוות המלך ויהי כאומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם ויגידו להמן לראות היעמדו דברי מרדכי כי יגיד להם אשר הוא יהודי וירמן כי אין מרדכי קורע או משתחווה לו וימלא המן חמה ויבס בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו כי יגידו לו את עם מרדכי ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי בחודש הראשון וחודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש היא פלפור הוא הגורל
לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש שנים עשר וחודש אדר ויאמר המן למלך אחשוורוש ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך ודתיהם שונות מכל עם ואת דתי המלך אינם עושים ולמלך אין שווה להניחם אם על המלך טוב יכתב לאבדם ועשרת אלפים כיכר כסף אשכול על ידי עושה המלאכה להביא אל כנזי המלך ויסר המלך את טבעתו מעל ידו ויתנה להמן בן המדתה האגגית צורר היהודים ויאמר המלך להמן הכסף נתון לך והעם לעשות בו כתוב בעיניך ויקראו ספרי המלך בחודש הראשון בשלושה עשר יום בו ויכתב ככל אשר ציווה המן אל אחשדר פני המלך ואל הפחות אשר על מדינה ומדינה ואל שר עם ועם מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן טף ונשים ביום אחד בשלושה עשר לחודש שנים עשר וחודש אדר ושללם לבוז פצ'גן הכתב להין בצ'גן הכתב, לעינת עמדת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים להיות עתידים ליום הזה הרצים יצאו דחופים בדבר המלך והדת ניתנה בשושן הבירה והמלך והמן ישבו לשתות והעיר שושן נבוכה ומרדכי ידע את כל אשר נעשה ויקרא מרדכי את בגדיו וילבש שק ואפר ויצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה ויבוא עד לפני שער המלך כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע אבל גדול ליהודים וצום ובכי ומספד שק ואפר יוצא לרבים ותבונה נערות אסתר וסריסיה ויגידו לה ותתחלחה למלכה מאוד ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו ולא קיבל ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה ויצא התך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם ואת פצ'גן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה ויבוא התך ויגד לאסתר את דברי מרדכי ותאמר אסתר להתך ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך ועם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית אשר לא יקרא אחת דתו להמית לבד מאשר יושיט לו המלך את שרבית הזהב וחייו אני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום ויגידו למרדכי את דברי אסתר ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים כי אם החרש תחרישי בעת הזאת רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר ואת ובית אביך תובדו ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים לילה ויום גם אני ונערותיי יצום כן ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדת וכאשר עבדתי ויעבור מרדכי
ויעס ככל אשר ציוותה עליו אסתר, ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית, נוכח בית המלך והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות, נוכח פתח הבית. ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נשאה חן בעיניו, ויוש את המלך לאסתר את שרבית הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרבית, ויאמר לה המלך מלך אסתר המלכה, ומה בקשתך? עד חצי המלכות וינתן לך. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך מהרו את המן לעשות את דבר אסתר, ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך וינתן לך, ומה בקשתך? עד חצי המלכות ותעס. ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי. יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם, ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב, וכראות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זע ממנו, וימלא המן על מרדכי חמה. ויתאפק המן ויבוא אל ביתו וישלח, ויבא את אוהביו ואת זרש אשתו, ויספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בניו, ואת כל אשר גידלו המלך, ואת אשר ניסהו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשה תקים אותי, וגם למחר אני קראו לה האם המלך. וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך ויפלו את מרדכי עליו, ובוא עם המלך אל המשתה שמח. ויתב הדבר לפני המן ויעס העץ. בלילה הוא נדדה שנת המלך, ויאמר לאבי את ספר הזיכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. וימצא חטוב אשר הגיד מרדכי על בקתנה ותרש שני סריסי המלך משומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויאמר המלך מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה? ויאמרו נערי המלך משרתיו לא נעשה עמו דבר. ויאמר המלך מי בחצר? והמן בא לחצר בית המלך החיצונה למור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו. ויאמרו נערי המלך אליו הנה המן עומד בחצר. ויאמר המלך יבוא המן. ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? ויאמר המן בליבו למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני? ויאמר המן אל המלך איש אשר המלך חפץ ביקרו יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך וסוס אשר רחב עליו המלך ואשר ניתן כתר מלכות בראשו ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו והרכיבו על הסוס ברחוב העיר וקראו לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המלך להמן מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס
וילבש את מרדכי, וירכיבהו ברחוב העיר, ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש, אשר המלך חפץ ביקרו. וישוב מרדכי אל שער המלך, והמן נדחף אל ביתו, אבל וחפוי ראש, ויספר המן לזרש אשתו לכל אוהביו, את כל אשר קראו, ויאמרו לא חכמיו, וזרש אשתו, אם מזרע יהודים, מרדכי אשר, החילות הלנפול לפניו, לא תוכל לו, כי נפול תיפול לפניו. עוד המדברים עמו וסריסי המלך הגיעו, ויבהילו להביא את המן אל המשתה, אשר עשית אסתר, ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה, ויאמר המלך לאסתר, גם ביום השני במשתה היין, משלתך אסתר המלכה ותינתן לך, ומה בקשתך, עד חצי המלכות ותעס. ותען אסתר המלכה ותאמר, אם מצאתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב, תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד, ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו החרשתי, כי אין הצער שווה בנזק המלך. ויאמר המלך אחשוורוש, ויאמר לאסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא, אשר מלאו ליבו לעשות כן. ותאמר אסתר, איש צר ואויב, המן הרע הזה, והמן נבעת מלפני המלך והמלכה והמלך. קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביטן, והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי רע כי חלתה אליו הרעה בית המלך. והמלך שב מגינת הביטן אל בית משתה היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה, ויאמר המלך הגם לכבוש את המלכה, עמי בבית הדבר, יצא מפי המלך ופני המן חפו. ויאמר חרונה אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן גבוה 50 אמה. ויאמר המלך תלוהו עליו, ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שכחה. ביום ההוא נתן למלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים, ומרדכי בא לפני המלך כי הגידה אסתר מעולה, ויעשר המלך את טבעתו אשר העביר מהמן, ויתנה למרדכי, ותעשם אסתר את מרדכי על בית המן, ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותבק ותתחנן לו להעביר את רעת המן הגגי ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים. ויוש את המלך לאסתר את שרבית הזהב, ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך, ותאמר אם על המלך טוב, ואם מצאתי חן לפניו, וכאשר הדבר לפני המלך וטובה אני בעיניו, יכתב להשיב את הספרים, מחשבת המן בן המדת ההגגי, אשר כתב לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך, כי איכך אוכל וראיתי ברעה אשר ימצא את עמי, ואיכך אוכל וראיתי באובדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי, הנה בית המן נתתי לאסתר, ואותו תלו על העץ על אשר שלח ידו ביהודים, ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך, וחיתמו בטבעת המלך ככתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך להשיב. ויקראו ספרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי, הוא חודש סיוון בשלושה ועשרים בו, ויכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ואל החשדר פנים והפחות, ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש, 27 מדינה, מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו, ואל היהודים ככתבם וכלשונם, ויכתוב בשם המלך אחשוורוש, ויחתום בטבעת המלך. ו
ויכתוב בשם המלך אחשוורוש, ויחתום בטבעת המלך, וישלח ספרים ביד הרצים, בסוסים רוכבי הרכש, האחשטרנים בני הרמחים, אשר נתן המלך ליהודים, אשר בכל העיר ועיר להיקהל, ולעמוד על נפשם, להשמיד, להרוג ולהרוג ולאבד את כל חיל עם ומדינה, הצרים אותם טף ונשים ושללם לבוז ביום אחד, בכל מדינות המלך אחשוורוש, ב-13 לחודש 12 וחודש אדר, פצ'גן הכתב, לעינת עמדת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים, ולהיות היהודים העתידים ליום הזה להינקם מאויביהם הרצים. רוכבי הרכש החשטרנים יצאו מבוהלים ודחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות תכלת וחור, ועטרת זהב גדולה ותכריך בוץ וארגמן, והעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ויקר, וכל מדינה ומדינה ובכל העיר ועיר מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, שמחה וססון ליהודים משתה ויום טוב, ורבים מעמי הארץ מתייעדים, כי נפל פחד היהודים עליהם ובשניהם. 10 חודש וחודש אדר, ב-13 יום בו אשר הגיע דבר המלך ודתו להיעשות, ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם, נקהלו היהודים בעריהם, בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד במבקשי רעתם, ואיש לא עמד בפניהם לפניהם, כי נפל פחדם על כל העמים וכל שרי המדינות והחשדר פנים והפחות, ועושה המלאכה אשר למלך מנשאים את היהודים, כי נפל פחד מרדכי עליהם, כי גדול מרדכי בבית המלך ושומעו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך וגדול. ויקו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואבדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם ומשושן הבירה, הרגו היהודים ואבד 500 איש, ואת פרשנדתה ואת דלפון ואת אספתה ואת פורתה ואת אדליה ואת ארידתה ואת פרמשתה ואת אריסאי ואת ארידאי ואת ויזתה עשרת בן המן בן המדתה, צורר היהודים הרגו ובביזה לא שלחו את ידם, ביום ההוא במספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך. ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה, הרגו היהודים ואבד 500 איש ואת 10 בני המן בשאר מדינות המלך מעשו, ומה שאלתך וינתן לך, ומה בקשתך עוד ותעש. ותאמר אסתר אם על המלך טוב וינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום, ואת 10 בני המן יתלו על העץ. ויאמר המלך להעשות כן, ותינתן דת בשושן, ואת 10 בני המן תלו, ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר, ויהרגו בשושן 300 איש, ובביזה לא שלחו את ידם, ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו ועמוד על נפשם, ונוח מאויביהם והרוג בשונאיהם 75 אלף, ובביזה לא שלחו את ידם, ביום 13 לחודש אדר, ונוח ב-14 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה, והיהודים אשר בשושן נקהלו ב-13 בו וב-14 בו, ונוח ב-15 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה. על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את
את יום 14 לחודש אדר, שמחה ומשתה ויום טוב, ומשלוח מנות איש לרעהו, ויכתוב מרדכי את הדברים האלה, וישלח ספרים אל כל היהודים, אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, הקרובים והרחוקים, לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר, ואת יום 15 בו, בכל שנה ושנה קיימים, אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה, ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. משלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים, וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות, ואת אשר כתב מרדכי עליהם כי המן. כי המן בן המדת האגגי צורר כל היהודים, חשב על היהודים לאבדם, ויפיל פור הוא הגורל לאומם ולאבדם, ובבואה לפני המלך אמר עם הספר ישוב, מה חשבתו הרעה אשר חשב על היהודים על ראשו, ותלו אותו ואת בניו על העץ. על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור. על כן על כל דברי האיגרת הזאת ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם, קימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם ועל כל הנלווים עליהם, ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם, בכל שנה ושנה, והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה, ועיר ועיר, וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרעם. ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף, וקיים את איגרת הפורים הזאת השנית, וישלח ספרים אל כל היהודים, אל 27 מדינה מלכות אחשוורוש, דברי שלום ואמת, לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה, וכאשר קיימו על נפשם ועל זרעם דברי הצומות וזעקתם, ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה, ונכתב בספר. וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ויהיה הים, וכל מעשה תוקפו וגבורתו ופרשת גדולת מרדכי, אשר גדלו המלך אלוהים כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש, וגדול ליהודים ורצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, האל הרב את ריבנו והדן את דיננו והנוקם את נקמתנו והמשלם גמול לכל אויבי נפשנו והנפרע לנו מצרינו. ברוך אתה אדוני הנפרע לעמו ישראל מכל צריהם, האל המושיע. Yeah.
אסתר. ארורים כל הרשעים. ארורים כל הרשעים. ארורים כל הרשעים. ברוכים כל ישראל. ברוכים כל ישראל. ברוכים כל ישראל. וגם חרבון הזכור לטוב, ואתה הקדוש יושב תהילות ישראל, וקרא זה את זה ואמר, קדוש, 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 קדוש